אני מאוד שמח שהגשתם בזמנכם לבוא להתכנס כאן לערב לכבודו של יהודה. צריך להגיד תודה לאסתי וייס ולאילה בריס על כל היוזמה וכל העשייה והלוגיסטיקה, ולא הבנו בעצם מה עומד מאחורי השם יהודה אופנהיימר. יהודה נתן לנו דרך, יהודה נתן לנו לחשוב, יהודה, כל אחד יכול לנגן, השאלה איך מנגנים. לימד אותנו איך להעניק את הנגינה, איך להגיש אותה. זכיתי היום לכבוד גדול שבאתם כולכם מקרוב, מרחוק ואפילו מרחוק מאוד. אין לי ילדים משלי. לא הרגשתי חסר, כי אתם הייתם ילדיי. היום אני חוגג אירוע נוסף, הספר אגדת האקורדיון, המכיל את התווים של יצירותיי ועיבודיי וגם את קורות חיי. תודה לעדינה אשתי האהובה, היא אור חיי שנותנת לי את שמחת החיים ואת הדחף ליצור. זה הרבה יותר קשה מה שנגן תוקה קשה. אני רוצה להזמין את אלכסנדר, התלמיד האחרון של יהודה אופנהיימר. אני רק בתחילת הדרך, קטע ראשון, ולס הראשון. הקטע הבא, קטע שנקרא ראש האוור, אותו ינגנו עמית גייר וכמובן מורנו ורבנו יהודה. קהל כזה עוד לא היה לי. עמית ויניב ינגנו לנו קונצ'רטו לשני כינורות, ויוולדי. לפני זה עוד את הרונדו. לפני זה עוד. כשהיינו בתור ילדים מנגנים לילדים, אז היינו נוסעים לבתי ספר ברחבי הארץ, אני ממש לא זוכר, זה היה פיג'ו 404, יהודה היה דוהר, זו הייתה הופעה שיהודה היה מדבר על הקודיון, מספר עליו. יש לי סיפור, אני ניגנתי בנוער מוזיקלי, שלושה הופעות ביום, בית ספר פה, בית ספר שם, בכל הארץ. שלושת רבעי שעה אני מסביר מה זה אקורדיון, מבפנים, מבחוץ. ובסוף בא ילד, תגיד, תגיד, זה כינור היה? וכשהגעתי ליהודה, יהודה נהג להגיד לי הרבה פעמים, אתה עוד לא תלמיד שלי. אתה עוד לא תלמיד שלי, אתה זוכר? משום מה זה הכניס אותי לקצת יותר אמביציה, ואני חושב שאחרי בערך חצי שנה ניגנתי משהו, ויהודה אמר לי, או, עכשיו אתה מתחיל להיות תלמיד שלי. אני הייתי מאוד מאוד גאה במשפט הזה, שלהיות תלמיד של יהודה זה באמת כבוד גדול. יהודה, אני נורא שמח שזכיתי להיות תלמיד שלך, לא רק
בלוח הזמנים שלך, אלא אפילו קצת בנגינה, ואני אנגן את הקטע שבזכותו נהייתי תלמיד של יהודה, זה העיבוד המופלא של יהודה לעמוד האש, שאני חושב שבאמת נמצא בו המון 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 מהרוח של יהודה. בקונצרט הזה, לפני שנתיים, איך את מסתכל מה? זה המורה שלי לפני חמישים שנה, סליחה. מיכה בעד, יהודה אופנהיימר, כן. היית מורה שלי באזוריה. הנה התוצאה.
יהודה כבר בתור, ידעתי קצת אקורדיון, נדהמתי מהעולם שהוא פתח לי. פתאום נפתח לך לפני חלום כזה, כלומר, אני לא מדבר רק על באך והברלודים והפוגות והיצירות המקוריות, אני מדבר על רוסיני, על העורב על הכחן, על ספר מסביליה, על אגמונט של בטהובן, וגם לנגן בווליום מאוד נמוך, חזק, סטקאטו, לגדה, כל הדברים האלה שיוצרים, יוצאים האקורדיון כלי שיכול בעצם לייצג תזמורת שלמה. אני הזכרתי בקטע הזה של פרד וקיסטל. דרך אגב, מה שרציתי להגיד, יהודה הוא לא רק מאסטר של מוזיקה וצבעים ואפשרויות וגוונים, והוא גם, למרות שהוא מדבר במבטא יקה, הוא לא כל כך יקה. נדמה לי שההתחלה של הקמפנלה זה משהו כזה. נזכרתי בפניני קריסטל, ועד כמה שאני זוכר, זה הולך משהו כזה.
טוב, אני רחלי, לפני 50 שנה למדתי אצל יהודה. כל מה שאמרו, אני פשוט חייתי את זה. את הרגעי קסם של השיעורים אצל יהודה, את הבית שלו, את ההרצה הזאת למורה הנפלא הזה, את השלווה שלו, את הרצון לנגן כמוהו, את ההתרגשות מכל שיעור. ואז יהודה אמר לי, לו מוצרט היה חי היום, הוא היה כותב לאקורדיון. נגן הנדל וטלמן. איזה מתאימה?